היום הזה חזרנו, בשבוע הבא נחגוג את ליל הסדר, ובכל שנה, גם השנה, סוגיית הבדידות של אזרחים ותיקים עולה לסדר היום. בשנה החולפת התקבלו למעלה מ-2,000 פניות של אזרחים ותיקים שסיפרו על בדידות ודיווחו על מצוקה בצל הבדידות הזאת. ולקראת חג הפסח יצא המשרד לשוויון חברתי בקמפיין שקורא לאזרחי ישראל, לכולנו למעשה, לארח בשולחן הסדר קשישים בודדים. השרה לשוויון חברתי גילה גמליאל איתנו, שלום לך. שלום. מי שעומדת למעשה משרדך מאחורי היוזמה החשובה הזו. זה המספר? זה המספר? 2,500 פניות היו רק בשנה החולפת של אזרחים ותיקים שפונים למוקד שלנו ומתלוננים על בדידות מאוד מאוד קשה. עכשיו, קל וחומר בחגים, כלומר, תחשוב איך זה ש... לחגוג את החג ולחשוב שיש אנשים, אזרחים ותיקים, שנמצאים לבדם בחגיגות החג, לא רק כל השנה, אלא גם בחג עצמו. זה דבר שאפשר למנוע אותו, ואפשר למנוע אותו עם הסולידריות הישראלית שוב תעלה כשצריך. זהו, כי אנחנו אומרים 2,000 פניות, הרי זה לא הרבה, זה משהו שאפשר להתגבר עליו, אבל אני מניח שיש עוד הרבה מאוד קשישים שלא עושים את הטלפון הזה, או לא מודעים לדבר הזה, ואליהם צריך להגיע. נכון, אז כך, אנחנו פתחנו את הקמפיין שאומר, בואו נשאיר כיסא לא רק לאליהו הנביא, אלא גם לאזרחים ותיקים, ונסייע להם להשתלב בחג ביחד אצל המשפחות השונות. מי ששומע אותנו ומעוניין או להתארח כאזרח ותיק, או משפחה מארחת שהתקשרו אלינו לכוכבית 8840. יש לנו מוקד עובד כל השבוע, מיום ראשון עד יום חמישי, מ-8 בבוקר עד 8 בערב. אנחנו דואגים לכל החיבורים המתבקשים בין אזרחים ותיקים למשפחות מאמצות. ניסינו את זה פיילוט שנה שעברה. מאות אזרחים ותיקים מאוד נהנו מהשירות הזה, באמת להודות למשפחות היקרות. אנחנו רוצים, המשכנו את זה בראש השנה, לחדש את זה ולקרוא לכמה שיותר אזרחים ותיקים להיות שם. זה באמת מאוד יפה, בדידות זה דבר מאוד קשה, מוביל להרבה בעיות נוספות בהמשך, הצד הנפשי מוביל לבעיות פיזיות, אינטרס לאומי ממדרגה ראשונה. שכולם יזכו לחגוג חג שמח באמת. טוב, היום חולקו הפרסים של פרסי ראש הממשלה לנושא חקר בעניין יהדות צפון אפריקה, אפרופו השיחה שהייתה לנו כאן קודם. ספרי לנו על הזוכים ועל הפרויקט הזה. אז ראשית זו יוזמה שיזמתי כבר לפני שנה, זו בפעם השנייה ניתנת לי הזכות להגיש את פרס ראש הממשלה לגופים ואנשים שפועלים בהיבט המחקרי לטפח ולפתח את כל הנושא של המידע על יהדות צפון איראן, צפון אפריקה ואיראן. וכאן הייתה בפעם הזאת גם הארגון של יוצאי לוב, גם המרכז למורשת טיפוח ותרבות של יוצאי תימן, גם יוצאי מצרים, בספר מאוד מרגש שנכתב על כל אותה תקופה של מלחמת ששת הימים שבה עצרו יהודים במצרים סתם למשך שנתיים שלוש עד שגורשו לארץ ישראל, וכל אותם אנשים שיתניעו את ההיבט המחקרי, אנחנו כאן עבורם נותנים להם את הפרס ראש הממשלה. ואני עמלה בימים האלה גם לקדם בכלל מלגות בשם ראש הממשלה והמשרד לשוויון חברתי, על מנת שכמה שיותר יפעלו לקדם את נושא המחקר בנושא הזה. כחלק מאותו סיפור היסטורי שאנחנו יודעים, לא סופר במלואו. נכון, צריך את הסיפור היהודי השלם. צריך לדעת את העבר שלנו, איך הגיעו לארץ ישראל, מה הייתה התרומה של היהודים במדינות שלהם שם, את העלייה עצמה, את הסיבה לעלייה, את ההתאקלמות בארץ, את התרומה להקמתה של מדינת ישראל. וזה פרויקט שאני מקדמת עם מרכז פילברג, שבו אנחנו מובילים את התיעוד של כל העדויות, אותם יהודים, את אותן עדויות של היהודים, האזרחים הוותיקים שלנו, ונשמע את זה מגרונם, לא שמספרים עליהם, כל אחד לפי איך שהוא רואה את הקליטה שלהם, השרה גילה גמליאל, אלא איך הם הרגישו את החוויה האישית שלהם. זה ידע, ידע זה כוח בסופו של דבר, להבין איך הגיעו יהודים אחרי 2,000 שנות גלות, שימרו את היהדות שלהם, בלי אימיילים ווואטסאפים. סיפור חשוב גם כן, גם ערב יום העצמאות ה-70. אני מודה לך מאוד, השרה גילה גמליאל, תודה רבה לך שבאת אלינו.